שחקנית מזה 12 שנים, מורה לפילאטיס מצרן, עובדת עם נשים בהיריון, מתמודדת ילדות וגמלאיות. היום אני רוצה ללמד אתכם תנועות שמעגלים באגן. אנחנו מתחילות בעמידה ברוחב האגן, כפות רגליים מקבילות, יוצאות לא פונות החוצה, אלא קדימה. משקל פרוס על כל כף הרגל, נתחיל עם תנועת המעגל החיצוני. ברכיים ישרות, והאגן מתגלש מצד לצד. שימו לב שבטח הזה נשאר במקום, מהכפות הרגליים, ורק האגן שלי נמשך מצד לצד. ועכשיו הוא נמשך קדימה ואחורה, כמו אנחנו תקום, נשכנתי קדימה ואחורה. עכשיו בואו נחבר אותם בריבוע. נתחיל לצד, נעבור קדימה, צד שני, ולאחור, ואת הריבוע נעבור עכשיו למעגל. מעגל גדול שהאגן מצייר מסביב לכפות הרגליים, כאילו אנחנו עומדות בחישוק. נניח ידיים על שולחן ימני שנמצא ממולנו, בית חזה פתוח קדימה, אפשר להחליף את כיוון התנועה, וזה המעגל החיצוני. את המעגל הפנימי אנחנו נעשה בצורה הפוכה, נשאר כל הזמן עם המשקל מעל הרגליים. מעט נכופף את הברכיים כאילו יושבים על כיסא של בר, ונדמיין שבעצם הזנב יש לנו עיפרון שמסתכל על הרצפה. עם העיפרון הזה בברכיים קצת ועוד לצד קווים מצד לצד. מצד לצד צידי הגן עולים יורדים. נצייר קווים פנימה והחוצה, בין הרגליים, ונצייר ריבוע. קדימה, לצד, החוצה, לצד. קדימה, לצד, ונהפוך את הריבוע לעיגול עצם הזנב כמו מחוגה. נצייר את עיגול תחת בין הרגליים, על הרצפה, ידיים על השולחן הדמיוני, המשקל נשאר כל הזמן בשתי הרגליים. אפשר להאיץ את התנועה, או להאט אותה, ולצאת לעיגולים הגדולים. שאלה לכם מקסים, נתראה בסטודיו.